היי אבא ואמא, מכירים את זה שיש לכם בעיה במחשב ואתם מחכים כל השבוע שאחד ממנו יחזור להראות לכם איך עושים? אז החלטתי לפתוח לכם ערוץ יוטיוב שבו אני אקליט סרטונים שילמדו אתכם לעשות פעולות פשוטות במחשב. כאן בתגובות למטה אתם יכולים לבקש ממני להראות לכם דברים חדשים ואני אשתדל לענות על הדרישות. אוקיי, אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה איך לגרום לאינטרנט להיות יותר נוח ונגיש עבורכם. אז אני פותחת דף אינטרנט ואני רוצה שיהיה לי נוח להגיע לכל האתרים שאני תמיד רגילה לבקר בהם. אז אני נכנסת, הדבר הראשון שאני רושמת כאן בשורת הכתובות, אני כותבת את הכתובת speed dial, הנה זה נכנס speed dial, אני נכנסת לזה, אני לוחצת enter, speed dial, והנה זה פותח לי כאן, זה מביא לי כל מיני אפשרויות. אני נכנסת לאפשרות הראשונה, וזה פותח לי את החלון הזה, ש-speed dial 2, אני לוחצת כאן משמאל אוסף לכרום, ואני כאן, הוא כותב לי add speed dial 2 ואני אומרת לו add expression. עכשיו הוא בודק. הנה הוא הוסיף את זה, וכאן מימין יש לי speed dial has been added to Chrome. Use this extension to click on this icon. אני נכנסת כאן, אני לוחצת על האייקון של הברק כאן למעלה, נכנסת לאייקון של הברק ולוחצת על options, נכנסת ל-options בהתחלה אני רושמת לו save setting ואני פשוט, הוא כותב לי welcome to speed dial, אני לא צריכה לכתוב את זה, אני כותבת לו continue, הוא מסביר לי מה זה ה-speed dial, continue עד שהוא מגיע לכאן top picks for you. אז כאן אני בוחרת כל מיני אתרים שאני בדרך כלל נכנסת אליהם. כאן הם בדרך כלל ייתנו לנו כאן אפשרויות שרוב האנשים משתמשים בהם, אז אני רוצה שיוטיוב יהיה נגיש כי אני נכנסת אליו הרבה, וגוגל וג'ימל גם טוב לי. מה עוד? פייסבוק. מה עוד אתם נכנסים? אתם בוחרים למה אתם נכנסים הרבה. אני נכנסת הרבה לגוגל דרייב, אני גם אלמד אתכם אחר כך איך להשתמש בגוגל דרייב שהוא מאוד נוח. טוב, אחרי שסיימתי את האופציות אני לוחצת לו פיניש ואני רושמת את הכתובת מייל שלי, ואת הסיסמה שלי. אוקיי, והוא מבקש לי להיכנס, והנה עכשיו יצרתי כאן בדף הבית שלי, יש לי כאן כל מיני אייקונים שאני רוצה להיכנס למשל לפייסבוק, אני לוחצת כאן פייסבוק ואני בפייסבוק. וכשאני רוצה להיכנס חזרה לדף הבית או אם אני רוצה לפתוח חלון חדש, יש לי כאן למעלה, יש לי כאן צ'ופצ'יק ירוק, צ'ופצ'יק בצבע ירוק, אני לוחצת על הצ'ופצ'יק בצבע ירוק ונפתח לי חזרה הדף בית. כל פעם שאני רוצה לחזור לדף הבית ואני לא יודעת ואני רוצה לפתוח חלון חדש, אז אני לוחצת כאן על הכפתור הירוק וזה פותח לי דף חדש. עכשיו כדי להגדיר לו כל מיני, זה מאוד קל, מאוד פשוט להשתמש בחלון הזה. אז כדי להגדיר לו, למשל אני אוהבת להיכנס הרבה פעמים לאתר שהוא לא נתן לי באפשרויות. איזה אתר למשל? בוא נכתוב, למשל אני נכנסת למזרחי טפחות. ואני נכנסת הרבה למזרחי טפחות. ואני רוצה להוסיף לו מקש כזה. אז אני לוחצת כאן, יש לנו את האפשרות של פלוס להוסיף מקש חדש. ו-add new bookmark, ואני כותבת לו כאן בלמעלה, אני לוחצת שוב על הכפתור הירוק שזה פותח לי חלון חדש, ואני לוחצת לו למעלה, אני
נכנסת לגוגל, ואני נכנסת לבנק למשל, למזרחי לפחות, אני הפועלים. אז אני נכנסת לבנק הפועלים, אוקיי? בנק הפועלים, נכנסת לאתר שלהם, ואני מעתיקה את הכתובת. איך אני מעתיקה כתובת? יש לי כאן את השורה הלבנה מלמעלה, אני לוחצת פעם אחת על העכבר, על השורה, פעם אחת אני לוחצת וזה מסמן לי הכל בכחול, מקש ימני, אני לוחצת copy, חוזרת לטאב שלי, של הכתובת שרציתי להוסיף, מעתיקה הכתובת, ועכשיו אני יכולה לכתוב name, אני כותבת לו בנק, וכאן הוא מבקש ממני איזה תמונה אני רוצה, איזה לוגו יהיה, אז אני לוחצת על enter image URL, ואני יכולה בגוגל תמונות, אני כותבת לו בנק הפועלים, זה נותן לי כל מיני לוגויים, לא משנה, אני נכנסת לאיזשהו לוגו, אצג תמונה, שוב אני מעתיקה, עכשיו איך נכנסתי לתמונה, אני מעתיקה כאן למעלה, בפס הלבן איפה שהכתובות, אני לוחצת פעם אחת זה מסמן לי הכל בכחול, מקש ימני, copy, חוזרת לאחד הטאבים, הנה, הטאב הזה איפה שאנחנו רוצים לפתוח את הקיצור דרך, ואני מעתיקה כאן ב-image URL, אני מדביקה את התמונה, את הלוגו שלהם, ואז אני לוחצת, אחרי שיש לי את כל זה, אני לוחצת save, והנה יש לי כאן כפתור חדש. עכשיו, יש לי כאן כפתור חדש שהוא יכניס אותי לבנק הפועלים. עכשיו, כל פעם שאני רוצה ליצור קיצור דרך חדש בחלון בית שלי, אני לוחצת כאן על פלוס, ואני עושה את אותה פעולה שלי. אוקיי, נראה לי שזה מספיק להיום, ואני מקווה שזה עזר לכם. אם לא, ואם אתם חושבים שאפשר לעשות את זה יותר טוב, אז אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות, כאן למטה, לכתוב לי בתגובות איך היה הסרטון הזה, ואני אשתדל לעשות את זה יותר נוח. אז שיהיה לכם שבוע מצוין, אוהבת אתכם מאוד. ביי ביי.